תמלא, תחזה. הכל הבל ורעות רוח. תודה על שזיכית אותי הקטן. באמת בתיכון אני הייתי בפנימיה צבאית בטכני, חיל האוויר בחיפה, שם למדתי, ושם אתה יודע, זה ממש משטר של צבא, זה היה טוב בשבילי. אז היו לנו כל בוקר מסדרים בשעה, אתה יודע, שש, אתה צריך להיות כבר עומד, מגולח. היה לי חבר אחד בחדר שהוא היה מתפלל, אז היה לו את הפטור הזה מהמסדרים. אמרתי לו, וואלה, אחי, אני נכנס איתך למעגל. סתם, אתה יודע, בקטע של להתחמק במסדר. הבאתי תפילין, אני אומר למדריך, תשמע, אני החלטתי, אני חוזר בתשובה, ואני לא יודע, אתה יודע, אני לא יודע מי נגד מי עוד. הוא אומר לי, בסדר. אז אני, אז הוא בא, אתה יודע, הוא בא למעקב, כך, הוא לא פרייר. הוא רואה אותי יושן, התפילין בארון. אז זה התחיל ככה באמת, בקטע שלי באמת להתחמק במסדרים. אז אמרתי, תשמע, אי אפשר לאכול את ההוגה ולשאיר אותה שלמה. נעשה את זה, כאילו נלך, אין ברירה. אז התחלתי ללכת איתו למניינים, אתה יודע, בבוקר וזה. ואז אומרים, אתה יודע, מתוך שלא לשמה, באמת בא לשמה. לאזור הזה אני נוסע הרבה, כן. נוסע הרבה לתל אביב? כן. למה, הקלטות וכאלה, הופעות או סתם נחמד לך בעיר הזאת? לא, הקלטות, הופעות, סידורים, אתה יודע, לימודים. מה אתה לומד? אני לומד הפקה הפקה מוזיקלית. הנה זה, הרבה אנשים. נשאר אחד סך הכל, זהו. נשאר אחד אחרי הכל ה... דיסק שני סוף כל סוף כבר נמצא בחנויות. עוד לא, עוד לא. עוד לא. מתי? בעזרת השם, זה... אין תאריך. כרגע לא, אתה יודע. תכן להבטיח, אה? אנחנו לא יודעים, אחי, יש לנו תינוק בבטן, אומרים 9 חודשים. לפעמים הוא מוקדם, לפעמים זה... משה רבנו יצא בגיל 6 חודשים. אז אתה רואה, אולי יצא 6 חודשים. פאג. יאללה, בוא, בוא. אחרי זה התחלתי באמת לשמור שבת. לאט לאט אתה מבין שיש את השבת, ומסביב יש את הימי החול. כאילו, אתה יודע, לפני זה זה נראה לך מה, שבת, משעמם, מה נעשה בשבת? אבל לאט לאט שאתה נכנס לזה, אתה מבין שהשבת זה העניין, וכל השאר זה כאילו רק התפאורה, כמו שנקרא לזה. קשה לך להיות דתי? קשה? תשמע, זה לא קל, כי לפעמים אתה צריך לתמרן עכשיו, יש לך איזושהי הופעה, אז אתה צריך ללכת לבלנס לפני, אז אתה צריך להתפלל מנחה לפני, ומניינים, וכל הדברים, אתה מבין? לפעמים יש לך מחשבה לחזור לכיוון החילוני? מה זאת אומרת מחשבה לחזור לכיוון החילוני? כשאתה אומר, בואנה, אולי כדאי לחיות פשוט כמו שכל האנשים האחרים חיים, נקרא לזה ככה. לעזוב את כל הכיפה והציצית והעמיק והתפילות, ולחיות חיים בלי הרבה חוקים, בלי הרבה מצוות, בלי הרבה הגבלות. או שאתה כבר טבוע הרבה בפנים בתוך היהדות ואתה מרגיש בצלחה. תשמע, היצר הרע, ככל שבן אדם הוא עולה דרגה, אז היצר הרע שלו גם עולה. אז תמיד היצר נוקש באדם. טוק טוק. טוק טוק. יש לו פעמון כזה, אתה פה? אתה אומר לו, כן, אני פה, זה בסדר. אבל העבודה שלנו זה לתת שליחתא על הכל, ללכת למקווה, לצלול, והכל יורד במים שם, אתה מבין? הכל... אני צריך כבר להחליף אותך, שקית יקרה. עברה איתי הרבה, אתה רואה? היא נשחקה, אני עוד לא. טוב, אני אניח, יש לי מנוי. כן. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ.
אתה יודע, אחרי שאתה התפרסמת, אז אתה באמת רוצה לחפש מישהי שתהיה איתך בקטע של אמת, לא בגלל הפרסום ולא בגלל הזה, אתה מבין מה אני אומר? איך אתה מוצא את הדבר הזה? אתה תתפלל, אתה תמצא הכל. הכוכב נולד מה שעבר, עבר תקופה מאוד ארוכה מאז. עברו 5 שנים. 5 שנים? כן. הרבה מאוד זמן, עדיין לא כל שיר שאתה מוציא כבר נכנס לפלייליסט, כמו בפעם הראשונה שהוצאת את מצחיק מדי למשל. כן, אני יודע, אבל... קשה לך עם זה? לא קשה לי עם זה, אחי. אני בן אדם שחי את האמונה שגם דברים שהם קוראים הצלחה, אני לא מנחס אותם אליי, אתה מבין? מנחס את זה לקדוש ברוך הוא. בגלל זה אני גם אמרתי את השמע ישראל, כאילו, הפניתי את הזרקורים כלפי מעלה. לא רציתי לקבל את זה אני, אתה מבין? שמע ישראל היא... לא מאמין שאתה באמת עושה אותה. נותנים לך ככה טיפים, נותנים לך בונוסים מלמעלה. אמא לפי תהילתך, אמא לפי תהילתך, כל היום תפארתך.